ובעולם אומר לכם, יודעים יקרים, מי שיש בו תמימות וניקיות, ניקיות בלב, תמימות וניקיות בלב, שיעשה שירת חלום מזה המשיח ויקבל את השם שלו מלא הכל. תמימות, לא חקירות, לא פטנטים, לא קומבינות. כל יהודי שיעשה לפני שיוכל לישון אחרי קריאת שמע במיטה, לא צריך להיות איש רוחני או איש מידות טובות, על דרך ארץ, שאדם באמת אכפת לו באמת שלו, יהודי, יהודי שאכפת לו כדי להתחזק מזה משיח. תעשו שירת חלום בתמימותכם, קריאת שמע על המיטה לפני שישנים, מבקשים אבא שבשמיים, שלא יהיו מחלוקות בארץ, שלא יהיו הפרעות. תראה לי, תגיד, תראה לי בחלום מי זה מלך המשיח. זה הכל. ותקבלו תשובה בדיוק מי זה מלך המשיח. וכולם יקבלו אותו תשובה. מלך המשיח זה אחד. זה יהיה לכם הפתעה. אבל תמימות בדרך ארץ. קבלו תשובה. גדולי תורה או קטני תורה או יהודים, גם שהם לא דתיים אבל יש להם עדות טובות, אכפת להם באמת משיח שיהיה, יתנו להם תשובה. לא דיבור, גם דיבור אולי בחלום תלוי מי, ויראו כתוב השם שלו, משפחה שלו, איפה הוא גר, הכל כתוב. ולמי שיש זכות בשמיים הוא יראה גם את הפנים שלו מעל הכתב שיש, מעל השם שלו יראה את הפנים, את הפנים עטוף עם ענן לבן, רק פנים יראה, את הנשמה שלו יראו לו בחלום. תנסו בבקשה, תראו דברים טובים.